שלום, ברוכים הבאים לפרק בונוס הזה של הרפתקאות מיינקראפט שלנו. אני מחכה כרגע לאשתי גיל שתגיע הביתה ותעשה לי משהו לאכול, כי הפורק שלי נמאס לי ממנו. תראו מי הגיע, שלום. היי בלי, אני... אפשר לשאול, נעשה. היי בלי, הנה האוכל שלך, תיחנק ממנו. איך השגת ביצים? איזה ביצים? זה תפוחי אדמה, מה זה? זה פורק צ'ופס, מנובל. לא מאמין. עכשיו תחזיר לי 25 מאלה. אופס, נשארו רק 24. אז תחזיר לי את ה-24. טוב, אני מרחיב את הבית בינתיים, את יכולה לשכב ולהסתכל. אבל אי אפשר לשכב ולהסתכל, איזה מדהים מה שאתה עושה עכשיו. עכשיו תחזיר את ה-24. בסדר. 24. אתה דפוק? לכי לישון. עשה לך עוד 10, אתה תפגר. נכון, אז מה אם אני רוצה קצת פורק צ'ופס? שום אוכל בשבילך. כך כבר, הנה עוד אחד, נו. יופי. לך לישון כבר. אי אפשר לישון, אני יודע מה, אני פשוט אשב ככה. אני מרחיב את הבית, כי אנחנו גרים בקייב כזה קטן. מרחיב את הבית. שיט, מים! יואו! רגע, מה? אוה, פאק, אני תובע. הוא במרתף. לא מאמין. אני במרתף. אני חייב לאטום את זה, שנייה. יואו, אתה תובע. אתה תובע אותי בפנים. אטמתי את זה, יואו. לא. אני לא מאמין שזה קרה עכשיו. פאק. אתה חי? אני עכשיו תקוע למטה. המים לא מתייבשים, אולי אם אני אתקרב אליהם, כן, הם בורחים ממני, אני בא להציל אותך. עכשיו אתה הולך להרוג אותי בטעות, גם את עצמי. אתה לא מאמין שזה קרה עכשיו. אתה שותה מים, איזה מדהים. איה. זוז. זוז, חתיכת בל מאפה, נאו את הבל שלי. איזה פרק סאטלה. מי נתן לך להיות בל, כי פנימה. את התחתנת איתי, אשתי הנוראית. אתה רחת אותי, אתה עושה כאילו צל למיטה או משהו, מה קטע? אני מנסה, טוב, אני אנסה לאטום את זה הרמטית. לא, מפגר! יותר מה, הנה ככה, אני צריך להיות הגבר בבית, אתה היום. יופי, אתה וה... אני אלקד למטה, חתיכת אידיוט. עכשיו תטבע בפנים או משהו, לא יודע. זה ילד אידיוט. הילד, זוס להם המיטה. וכאן... חכה, אני לא בריא, נותן להחלים. שום להחלים בשבילך, ילד. יואו. וכאן נגמר הפרק בונוס הסטלני של הרפתקאות מיינקראפט. אם אתה קורא לזה פרק בונוס, זה כבר לא יהיה בונוס ככה. באמת? יש לי הרגשה שהמים האלה עשו את זה בונוס מספיק לפרק אחד. פגר. ביי. יצרת לך עבוד חדשה. עוד לא סיימנו לצלם. אל תגיד דברים טומטמים. אבל זה הקטע שלי, אני בן אדם שאומר דברים טומטמים, כמו ג'וש. לא יודע. כמו ג'וש. ג'וש? ג'וש! ג'וש, תתעורר! ג'וש! אתה לא מתעורר. תעורר! היי! התעוררת? אני אקרא למשטרה, אתה מרביץ לאשתך. אתה תקרא למשטרה? איה, איה, לא בריא, איה. אני מרביץ לך מהפגר. אשתי רוצה להרוג אותי. אתה בעמותה להגנת הגבר. Let's dance. אני רואה את עצמי אם אני קופץ, אז עומדתי גבי. אימאלה, ביי. אני בורח הביתה. תן לי לגרוף, מה זה הבית שלך? יואו, יש ספייק מעל הבית. אני בורח. הוא לא מתקיף באור יום. אני בורח ממך, מפגר, מה ספייק? אבל זה ספיידר! אתי גבי, סיימנו. אם לא תראו אותי בפרק הבא, זה הכל באשמת גיל. ביי.